וזכייני לגדר בונים ובני בונים חכמים ונבונים. אני זוכר את היום שהגיע קיבר לכאן וללא שום התראה, נקישות על הדלת, אני אומר כן, נפתח את הדלת, אני רואה בחור עיוור, אומר לו, בבקשה, כנס. שאלתי אותו, מה שמך? הוא אומר, קיברט. אמרתי לו, ואתה באת ללמוד תורה? הוא אומר, כן. אני הגעתי לפני המשפחה לעיר הבירה, ואז המשפחה חיפשו אותי, וברוכו שהם הגיעו אליי וזה, והם היו כבר במחנות, בדיסאבה. ושם חיכינו כמה חודשים, וברוכו שכאילו עלים בארץ. דרך איטליה. למה אני מתרגש? פה אני הרגשתי כאילו 2,000 שנה עוברים לנגד עיניי. כל מה שלמדתי כל חיי התנקז לרגע אחד שבו אני רואה את הבחור הזה עומד מולי. הרגשתי כאילו אני נמצא בזמן ירמיהו הנביא, כאשר אש אוחזת בארץ ישראל, מיליונים הרוגים, דם נשפך. ירמיהו הנביא עומד ומנבא על אחרית הימים. ואנחנו פה באחרית הימים. באותו רגע נזכרתי בפסוק, בבכי יבואו ותחנונים ובילם, הוליכם אל נחלי מים, בדרך ישר לא ייכשלו בה. בא מעבר. בא מעבר ופיסח קהל גדול יבואן. כאילו הנבואה צומחת מתוך הספר, מתוך התנ"ך, ומתרחשת מול העיניים שלי. שאלתי אותו פעם על פסוק, אמרתי לו, איפה כתוב הפסוק הזה והזה? והיה לי ברור שהוא יודע, והוא אמר לי, אני לא זוכר, באמת, באמת שאני לא זוכר. אמרתי לו, אולי בכל זאת, אני לוקח תנ"ך לידו ומתחיל לדפדף, אז הוא אומר לי, אולי בנביאים אחרונים איפשהו. הוא כזה, כאילו הוא חושב, ואני מחכה, ואני מדפדף, בירמיה, בזה, הוא אמר לי, אולי בירמיה, באזור פרק מ', אולי פסוק כף, בול. אני יכול לומר שהוא סמל, אות ומופת. לאהבת תורה.